שלום, אני מיכל שלזינגר, ואני מטפלת ברפואה אינטגרטיבית. ולכבוד ראש השנה אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. הסיפור הוא על מורה באירלנד, שהנחתה את התלמידים שלה להביא לשיעור תפוחי אדמה ושקית ריקה. ולמחרת בשיעור הם קיבלו כזו הנחיה. על כל תפוח אדמה לרשום שם של אדם שהם כועסים עליו. ואת כל תפוחי האדמה האלה, שעליהם רשומים שמות שהתלמידים כועסים עליהם, כל אחד מהתלמידים ישים את תפוחי האדמה שלו בשקית. חלק מהשקיות היו מאוד כבדות, אבל התלמידים קיבלו הנחיה להסתובב עם השקיות האלה, עם תפוחי אדמה בתוכם, במשך שבוע שלם, לכל מקום, לחוגים, לחברים, ואפילו לישון איתן בלילה. התלמידים עשו כמצוות המורה. שבוע שלם הסתובבו עם השקיות האלה, לחוגים, לחברים, ואפילו ישנו איתן בלילה במיטה. כעבור שבוע שלם, תפוחי אדמה לא היו בקירור, והתחילו להרכיב, להסריח. וזה בדיוק מה שקורה לכל אחד מאיתנו. כשאנחנו כועסים על מישהו, ומסרבים לשחרר את הכעס הזה, ומסרבים לסלוח, אנחנו מקבלים מחלות פיזיות, רגשיות, ולכן, לכבוד השנה החדשה, יש לי הצעה בשבילכם. בחרו לכם מקום שקט, בטבע או בבית, ופשוט הביעו כוונה לסלוח. כי הסליחה הזו, יותר משהיא מתנה לנסלח, היא מתנה עבורנו, לסולח. אז שתהיה שנה נהדרת, הרבה בריאות ממני מיכל שלזינגר.